מה המצב החברים? הכל בסדר? אוקיי. כשאני מדבר על קציצה שצריכים לנקות את הבשר ויש לזה חשיבות, אז תבינו שצריכים לעשות את זה. מה זאת אומרת? אתם רואים את הבשר? אוקיי. בתוך הבשר, בחדרים, שימו לב. יש פה דם קרוש. אתם רואים את הדם הקרוש? לא פעם אמרתי לנקות את החדרים טוב טוב, אני מראה את זה בכוונה וכדי שתדעו. זה נקרא דם קרוש. את הדם קרוש הזה אסור לתת לדגים. אסור באיסור חמור. לכן צריכים לנקות את הלב משומנים ובתוך החדרים שלו. השומנים שאנחנו רואים זה הדברים הלבנים האלה. אוקיי, אני אראה לכם בשר שניקיתי משומנים. ככה צריך לראות. נקי מבריק. אוקיי, נקי מבריק. אם יש לכם סבלנות גם את הקטנים האלה להוריד, גם אפשר. אני, אם זה משהו כזה קטן ממש במסה, לא, זה לא מורגש. אוקיי, ממש קטן, אבל שימו לב, שימו לב, אנחנו מדברים על העיקר ולא על התפל. אוקיי, ניקח את הנתח, אנחנו ממש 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 נוריד לו את השומן. הנה, שימו לב, אתם רואים? בצורה כזאת. שימו לב. כל הלבן יהיה בחוץ. כל הדם בתוך החדרים יהיה בחוץ. אסור לתת לדגים את הדם הקרוש הזה שיש. אוקיי, הראיתי לכם את זה מקודם. אפשר לעקוב אחרי המתכונים, לרשום קציצה, לב בקר, אצלי בערוץ, אתם תוכלו לראות גרסה 1, גרסה 2, כל הגרסאות. בסדר? יש מתכון, יש חומרים, יש כמויות, הכל מדוד, הכל מתועד, הכל, אתה רואה? כל זה זבל. הנה אדם הקרוש שדיברנו עליו. בתוך החדרים אסור לתחון את זה, לחתוך את זה בקוצץ. לא תוכנים, קוצצים את זה בקוצץ, נכון? שימו לב, אתם רואים? תראו. הדברים האלה, הגידים האלה, והדם הקרוש הזה, אסור שיהיה בקציצה. זה לא חוכמה, הוא עשה, אני עשיתי, זה עשה. צריך לעשות את זה נכון, לא להתלהב ולא לקבל כל מתכון ולא יודע מה. את הדברים האלה, הנה, אתם רואים, צריכים לנקות ולזרוק, לא לתת את זה לדגים, אסור. אחר כך תגידו מה, נתנו קציצה, הדגים לא ירגישו טוב. כמובן שלא ירגישו טוב, אם אתם לא מנקים את השומנים ונותנים להם דבר לא טוב, בטח שהם לא ירגישו טוב. יהיה להם בעיות ויהיה להם גם סתימות בקיבה ומוגלות ומחלות וכל מה שאתם רוצים. אתם רואים? כל השומן בחוץ. בסדר? הנה, הכל נקי, מבריק, נוצץ, פתחתי את הכל, נפרוס אותו. ואנחנו כמובן נכניס את זה לתוך המעבד מזון, לא תוכנים, קוצצים, קוצצים בסכינים, לא במתחנה, בסכינים. יש לזה חשיבות, אוקיי? אל תגידו ירון מה אמר. אני אראה לכם. רק שנייה. הנה. אתם רואים? הנה. הנה. בסכינים, הנה. הנה. מה זה השומן הזה? זרקתי את זה פה בלי כוונה. פה השומן. הנה, לב בקר. הנה, גמברים, הנה ג'לטין, הנה תרד, אפילו בננות בשלות, מתוקות, טעימות, זה פצצת אנרגיה, ועוד הנה, הנה והנה. בסדר? אז הנה, הנה, יאללה חג, וואו, חג שמח לכל החברים.